לכולם, היום עשינו את העול לבד בעצמנו. תביאי בבקשה את הטלפון. הנה אח שלי כאן יושב, תגיד שלום. שלום. תגיד מה הקוד. הקוד הוא... אתם לוחצים על הכפתור הזה, תראי להם אותו. הכפתור הזה לוחצים. ואז עושים קוד 011 345. נכון, 345 001 345. ושמנו כאן פרח בשביל יהיה יפה, וכל הבובות שלי כאן, יש לי את כל הבובות בעצמי שאני הכי אוהבת אותם, והנה הם כאן, הנה הדובי האהוב עליי, והנה הדובי, וכאן הכל המשחקים, ועכשיו הבגדים, הנה הבגדים של אחיך שלי, והנה הטלפון של אחיך שלי, והנה הבגדים שלי. כאן זה הבגדים של אחיך שלי, כאן זה הטלפון. וזה המקרר. לוקחים אותו ואז פותחים, יש שם המון דברים טעימים, טינטינטרטליס והמון במבות. ואז סוגרים ואז שמים במקום. כאן זה הקוזם של אחיך, וכאן זה הבוסן שלי בלילה אני שמה, ואז יש ריח טוב. מלכים ואז אני קמה. אני מריחה ואז אני קמה. וכאן הבקבוק של אחיך, וכאן זה הבקבוק שלי. וכאן הבובות שאני יושנת איתן, ואז אני נרדמת איתה. וכאן אנחנו שנים מן הכריות, והנה השמחה. כאן אנחנו שמים אותה שאנחנו לא ישנים, ואנחנו אוהבים את העול. עשינו את העול, איך קוראים לו? עשינו את האוהל בעצמנו לבד עם אחיך ואיתי. וגם שכחתי להגיד לכם, למטה, פה, ממש פה. יש שטיח, הוא כמו רצפה. כן, ועכשיו... תביאי לי. וכן חברים, למטה, ממש פה, מתחת לסרטון, יהיה הרשמה למנוי. כשאתם הולכים לישון, נגיד, תצלמי אותי עכשיו, אני הולך לישון. תמיד לפני לישון, אל תסגרו עיניים, תרשמו לערוץ ואז תלכו. ואז את השמיכה ויושנים בלי הפנס. אז מתחילים. תראה להם את הפנס. נכון, הפנס. והנה הפנס. הוא דולק פשוט מפה. יאללה, מתחילים. חברים, עוד מעט הולכים לישון. אתם תראו יותר אותי בגלל שאני יושן פה, אתם ממש רואים אותי טוב, ואחותי יושנת על הכרית הזאת. רואים אותה? הנה, על הכרית הזאת. אז בקיצור, מחכים לאחותי, היא בשירותים. בינתיים אני יכול להגיד לכם עוד פעם את מה שאמרתי לכם כבר. תירשמו למנוי לפני שאתם הולכים לישון, תשימו לייק ותשימו פעמון. הנה, אחותי הגיעה, היא עושה את הקוד. נו, מאיה, בואי, תעשי את הקוד כבר. כן, אני עושה את הקוד, פשוט את הכפתור. רגע שהוא ישחק איתנו. לא. יאללה, בואי לישון. אני כאן. מה יש לך? אני מקום. די, מאיה, נו. אז תשני פה. היקרית שלי גם. נכון.
תרשמו בתגובות אם הסרטון היה טוב או לא. שנייה, יש לי שירותים. צ'פיקן. תשני. אוקיי, אבל צ'פיקן. אוקיי, תשני. חברים, 8 בבוקר, מה תקומי? הולכים לאכול. לא, אל תכין, נאכול מהמקרר. תביא קינדר דליס. כן, היום קינדר דליס. מי שלא נרשם לערוץ לא יכול לראות את הסרטון. נכון. לא תפתחי את זה כבר. אבל איך פותחים? תחזיקי. וואלה, כיף לי קרה. שחי קינדר. רגע. כתבת נפל. אוי. קורר. עדיין בא לי לישון, לא ישנו מספיק ויך. לא, אם אתם רוצים, אתם יכולים לראות שבוקר. שנייה, אנחנו נראה לכם. אנחנו רק יוצאים מהאוהל. הנה, כבר בוקר. סגרנו את התריסים. וואי. בקיצור, ביוש. ביוש.